שלום וברכה מוריי ורבותיי, במה אנחנו בעצם מאשימים את המרגלים שיצאו לארץ ישראל? על מי הם דיברו? על אף אדם בעולם, בסך הכל על ארץ ישראל, על כברת דרך, על אדמה. אז מה קרה? אומר לך אלוקים יקירי, לשון הרע אל תדבר גם לא על דומם, לא על אדמה, לא על עץ ולא על אבן. אתה יודע למה? כי כאשר אתה מדבר סרה במישהו, אין לי בעיה איתו, יש לי בעיה בעיקר איתך. כי כאשר אתה מנווד את פיך, מלכלך את מחשבותיך, אתה עושה רע לעצמך, אתה הופך להיות מושחת יותר, אתה הופך להיות רע יותר, ואת הרע הזה אני לא מוכן לקבל. כל אחד מאיתנו שומר על פיו ולשונו, גם מגדולים, גם מקטנים, גם מזכרים, גם מנקבות, גם מדומם צומח חי בלתי מדבר, וכל שכן מחי מדבר. שומרים על כבוד כל הסובבים אותנו, מעניקים להם באהבה ובעצם זוכים להיות גדולים יותר, טובים יותר, איכותיים יותר, ואנשים שמשפרים אפילו את הדומם ואת הצומח. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.